שעיה, תחילה, תחילה. למה לי רוב זכרכם אומר אדוני, סבעתי עולות עדים וחלב מרעים, למה מה יפו לי, מה זה היה לו, אומר מה יפו לי פעמייך, למה אומר למה לי רוב זכרכם? אז רבה, מי ביקש זאת מידכם רבוס חצריי, עוד אומר, לא היה מצווה לעלות לרגלים, יש מצווה שכל יהודי בא ונכנס לבית המקדש, איזה שמחה זה עושה אל הקדוש ברוך הוא. אל העניין, שני מצוות, שני סוגי מצוות יש. יש מצווה שהיא המטרה בפני עצמה. למשל, נמצאת ישיבה בסוכה. סוכות יש בו שבעת ימים, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי בני ישראל והוציאו אותם מארץ מצרים. כן, מצוות תפילין, עצם הקיום זה המצווה. קשרתם לאות על ידיך, והיו לתותפות בין עיניך. וכן ציצית, אכילת מצה. אבל יש מצוות שהן לא המצווה, לא המטרה. המטרה זה דבר אחר שיבוא על ידי זה, כמו עלייה לרגל, או קורבנות, או מעשר שני שהיו אוכלים אותו בירושלים. למה? הנפקה מינה שאם המצווה היא המטרה, ואם התבטלה המצווה, אם לא יצאה הכוונה, מעשה בטל. אבל העלייה לרגל היה בשביל לשאוב רוח הקודש, לא בשביל המעשה עצמו. עלייה לרגל, מה נפקה מינה לקדוש ברוך הוא, אם עלה או לא עלה? הרי הקדוש ברוך הוא מלא כל הארץ כבודו. אין לו איזה עניין שדווקא זה בא אליו או לא בא אליו. זה לא כמו בשר ודם, שאני רוצה שמישהו יבוא אליי הביתה, אז מי שבא, קיבלתי אותו, מי שלא בא, לא קיבלתי אותו. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא כך. בכל מקום שנמצאים, הם מקבל אותם. מה נפקה מינה לעלייה לרגל? לקבל רוח הקודש, לשנות את המעשים. אז מה המטרה של העלייה לרגל הייתה? שהשתנו. כי ברגע שהם מרדו בקדוש ברוך הוא, אז הוא אומר להם, למה לי רוזף חכם, יאמר השם, הקורבנות, סברתי, עולות וכו'. מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? כל הסיבה שיבוא לבית הכנסת, או יבוא לבית המדרש, או לבית המקדש, בזמנו שהיה מצווה, כדי שישאבו משם רוח הקודש. מדרש, ככה, מדרש מקשה ומתרץ. אומר המדרש, מעשה היה מלך אחד, היה לו איזה מישהו שהיה סוחר שם, והיה קונה סחורות ונכנס לחנות. אבל מתי היה בא לחנות? דווקא כשהיה לו איזה מסחר. איזה מסחר היה בא לחנות. שלא היה עסק ומסחר, לא היה בא. אחרי זמן, נפטר, מת. בא ואומר לבן שלו, אני יודע, למה אתה לא בא אליי כמו שאבא שלך היה בא אליי לחנות כפעם בפעם? הוא לא הבין מה הוא רוצה, למה אבא שלך לא היה בא. הוא היה בא לחנות, אז שמע, אמר בסדר, תחיל לבוא לחנות. תחיל לבוא לחנות, לא קונה כלום. יושב, מדבר איתו פעם, יום, שעה, שעתיים, שלוש. אחרי כמה ביקורים, אומר לו, אדוני, מה אתה בא אליי? אומר, אתה אמרת לי שאבא שלי היה בא אליך, ועכשיו אבא הלך לעולמו, אני בא במקומו. אומר, לא שוטה שכמוהו. אבא שלו שהיה בא, היה קונה איזה דבר. היה עושה איזה משהו, הייתה תועלת. לא העצם, זה שהיה בא לחנות, זה המטרה. זה היה אמצעי, כדי שבינתיים היה רואה איזה סחורה, איזה דבר, היה קונה, היה עושה איזה עניין, נותן לו איזה עצה. אומר אותו הדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, מה שאני ציוויתי לעלות לבית המקדש, זה לא בטור. המטרה, זה לא המטרה, זה אמצעי, כמו שאמרו רבותינו. כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים. היו באים לרגל, היו שואבים משם רוח הקודש. אחר כך היו חוזרים למקומם, והיו זוכים מה שהיו זוכים. לכן כתוב שמה, ולא יחמוד איש ארץ תחצך, בעלותיך לראות את פני האדון השם.